And the bass keeps running, running, and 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 running, running. בוקר טוב. אנחנו נמצאים בעיירת הקיץ שלוס דנקן שבגרמניה. מימיני, באגם הזה, בעוד דקות ספורות, יתחילו האימונים לקראת אליפות העולם בסקי מים בכבלים. 18 מהנבחרות המובילות בעולם הגיעו לכאן והתאמצו מאוד בכדי לקטוף את התואר אלופי העולם. 8 שנים לא התחרתי, אני מאוד מאוד מתרגש לחזור. ברור שיש לחץ, אבל זה לחץ בריא, זה לחץ של תחרות. זה, אם הוא לא היה קיים, משהו לא היה בסדר. אני מרגיש מוכן, באתי בשיא הכושר שלי, אני אתן את כל מה שיש לי פה. סוף סוף הגענו לאליפות העולם, הרבה לחץ, בוא ניתן את הכל. Lose control, a body and soul. Don't move too fast, people just take it slow. Don't get ahead, just jump into it. Y'all hear about it, the peas are doing. Get started. אתה יודע, מתחילים להרגיש פרפרים בבטן. כל הדברים האלה מתחילים להרגיש את הציפיות. אבל סך הכל זה כיף, בשביל זה אנחנו עושים את זה, בשביל להרגיש את ההתרגשות שלפני ואחרי, כמובן. התחרות הזו מורכבת משלושה מקצועות עיקריים: סללום, טריקס וקפיצות. הגולשים ינסו לקטוף את התואר אלוף העולם בכל אחד מן המקצועות האלה, ולבסוף ינסו להגיע לתואר גדול מכולם, אלוף העולם באוברול, כלומר אלוף העולם בשלושת המקצועות גם יחד. איתי נמצא ניר שניוק, אלוף העולם בסקי לשעבר והטים קפטן של הקבוצה כיום. ניר יסביר לנו על שלושת המקצים. בוקר טוב, ניר. בוקר טוב. מקצוע הראשון בסקי מים הוא מקצוע הסללום, מסלול הקלטון של 6 כדורים, אותם יעברו הגולשים במהירות 58 קמ"ש. הגולשים יעברו את האורך חבל הראשוני, ובהמשך החבל יתקצר, וכך דרגת הקושי תעלה. מקצוע הטריקס, שזהו מקצוע הפעלולים, הגולשים מקבלים שני מסלולים של 20 שניות, בהם הם מבצעים את הפעלולים. מקצוע השלישי הוא מקצוע הקפיצות. הגולשים חותכים למקפצה שאתם יכולים לראות כאן מאחוריי, מהירויות שעוברות את המאה קמ"ש. השאיפה היא להגיע כמה שיותר רחוק. הגולשים מקבלים 3 קפיצות, שהטובה ביניהם תיחשב. יום התחרות הראשון, ואנחנו נמצאים בטקס הפתיחה המסורתי של אליפות העולם בסקי בחוות הברון, ניר. כן, זה הברון, הברון הגרמני המקומי שמארח את התחרות הזאת פה אצלו, בפארק הגדול. כן, אז כולם כאן, עכשיו כשהטקס התקיים, התחרות נפתחה רשמית, ואנחנו מחכים למוקדמות. אנחנו עוברים כבר ליום הראשון, מוקדמות הטריקס. כרגע נכנס למים מושיקו צדקה, המתחרה הישראלי הראשון על המים, המוקדמות של הטריקס. מושיקו התחיל עם הסלטות, אנחנו רואים הוא נכנס לתרגילים של הספינים, הבאדי אובר, הקפיצות מעל החבל. מסלול מצוין ברמת קושי מאוד גבוהה, היינו מסיים עם עוד 2 סלטות, והוא עובר בהצלחת המסלול הראשון. מושיקו נראה מאוד מרוצה, ומיד אחריו טל מסרי, הגולש הישראלי השני, שנכנס למסלול שלו. מה הוא עושה שם, ניר? טל בחר להתחיל עם מקצוע הטולד, אנחנו רואים עם הרגל בחבל, רמת תרגילים מאוד גבוהה. אנחנו נראה, כאשר נעבור את הטריקס, בדרך כלל המסלול הראשון הוא הטולד, ואחרי זה המסלולי ידיים. טל נראה שיעבור את המסלול הזה בהצלחה, הוא מסיים עם הסטפים. ניר, איך בעצם מתבצע כאן הניקוד בענף הטריקס? הניקוד בטריקס מתבצע על פי המסלולים אותם מגישים הגולשים לשופטים לפני התחלת המקצה. השופטים נותנים את הניקוד בעקבות התרגילים המתבצעים במסלול. הנה, אנחנו עוברים לרוי ליכטמן, פותח את המסלול עם 2 הסלטות, התחיל לאט לאט להיכנס לקצב של המסלול עם הבקים בק טו בקים, מצע 2360, רפין, רפ אוט, וישר לסלטה קדימה, לפרונט פליפ. הוא לא מצליח את הסלטה, בורחת לו הרגל בנחיתה, ואנחנו רואים שהוא גם יוצא מטווח הזמן. כן, לרועי הייתה שם איזושהי התחלקות, ניר, זה יוריד לו מניקוד? כן, זה דייב גאבר רואל, 2 תרגילים, גם הסלטה קדימה, גם הסלטה לבק, שתרגילים אותם הוא לא יקבל, שיפגע בו במסלול, לצערי הרב. אבל הנה יוצא למסלול שלו נדב עטיב בן ה-15.5, נדב מאוד מאוד כישרוני, צעיר הגולשים פה בתחרות הזו, למה אנחנו מצפים ממנו?
כן, זאת אליפות עולם ראשונה בשביל נדב עטיב, גולש מאוד כישרוני, יוצא למסלול הראשון שלו, הוא טריקסר מצוין, עם סיכויים פה לגמר. עושה את הבק טו בקים, בקים. הוא יסיים הסטפ 360 בקפיצה, אך נופל בו. למרות הכל זאת, זה מסלול מצוין בשביל נדב, הנה הוא מנסה להשלים את הבאדי אוברים, אבל הוא מחוץ לזמן של המסלול. פתיחה טובה בשביל נדב. טוב, כמו שאנחנו רואים עכשיו קזאוף מפולין על המים, מתחיל את הטריקס שלו גם כן. לראות יש אווירה מתוחה מאוד, זה המקצה הראשון בעצם, מקצה הטריקס. מה שקובע פה הוא גם בשביל האוברול, ולכן חשוב, במיוחד אצלנו, הנבחרת שלנו, שתבצע את הטריקס על הצד הטוב ביותר, שנפתח ברגל ימין. רגל ימין, והנה מושיקו צדקה כבר במסלול השני שלו. כן, אנחנו רואים את מושיקו על המים עכשיו. מסלול פחות קשה בשבילו, עושה את הפרונט פליפ. 540, תרגילים ברמה גבוהה מאוד, הנה הסטפים. רואים הוא פה קצת מתקשה להכניס את הרגל, מבזבז זמן יקר, יוצא לסלטה, לא מצליח לסיים את הסלטה כמו שהוא היה רוצה, אבל זה יספיק לו לגמר. ממשיכים אל טל מסרי שכמעט נופל על הסלטה פתיחה שלו, מצליח לצאת מזה, מתחיל את המסלול שלו, עובד לאט ובטוח. הנה ה-540, נראה טוב בשביל טל, הוא נסה להיכנס לגמר הזה, יוצא עם ה-540 רפ אאוט ומסיים בסלטה, מסלול מצוין בשביל טל. כן, זה היה טל מסרי במסלול מצוין, טל אחרי 8 שנים של הפסקה בסקי, חוזר, הוא גם מתפקד כמאמן הנבחרת וגם כגולש. טל בעצם חוזר פה להוביל את אחת מהנבחרות היותר חזקות שלנו בשנים האחרונות שמייצגת אותנו פה באליפות העולם. יש לנו פה סיכוי משמעותי להיכנס לשלישייה הראשונה באוברול. שוב נדב עטיב נכנס אל המסלול, מתחיל בסלטות ניר. מה מצבו של נדב כרגע? זה בעצם המסלול הקריטי של נדב, המסלול שמוציא את כל הנקודות. הוא צריך להשלים את המסלול הזה ואני בטוח שהוא יצליח להגיע לגמר. נראה בינתיים מצוין על המים. הנה הוא מסיים הפרונט פליפ בסלטה קדימה והוא משלים את המסלול הזה בהצלחה. על פי הניקוד שאנחנו יכולים לראות כרגע, נדב עטיב מצליח להיכנס לגמר וביחד איתו עולה מושיקו צדקה. טל מסרי ורועי ליכטמן לא הצליחו להפיל לגמר, זה אומר שהם סיימו את התחרות על אוברול, אבל עדיין נשאר להם את מקצה הסללום והקפיצות. וכרגע אנחנו נעבור למקצה הסללום. ניר, מקצה הסללום הוא מקצה אכזרי ביותר, נפלת הלכת, נכון? כן, זה המקצוע שבעצם נחשב לקשה ביותר כשזה מגיע לתחרות, מקצוע מאוד אכזרי הסללום. נופלים, באמת נגמרת התחרות, זה יכול להיגמר עוד לפני שזה מתחיל. הנה רועי ליכטמן, הישראלי, מתחיל את המסלול הראשון שלו. וחוסר ריכוז של שנייה בעצם מסיים לרועי ליכטמן את התחרות. אנחנו כמובן נמצאים ב-16 מטר, ואנחנו רואים ישר את מושיקו במסלול פתיחה הראשון שלו. מושיקו צדקה גולה סללום מעולה. הייחודיות של מושיקו זה שגם אם הוא כמעט נופל, אפשר לראות אותו מתקן ומצליח לחזור למסלול ממצבים כמעט בלתי אפשריים. והנה הוא מסיים את המסלול הראשון שלו בהצלחה, הוא ממשיך לשלב הבא. אנחנו עוברים לטל מסרי במסלול הראשון שלו, אנחנו כבר ב-14 מטר. באורך חבל 14 מטר, אנחנו רואים את טל עובד מאוד יפה, נראה רגוע, מסודר על המסלול, ועובר את המסלול. ואנחנו חזרה למושיקו, קצת בעיות על 2, מתקן על 3, נראה יותר טוב על 4. מסלול טוב בשביל מושיקו, המסלול הראשון שלו היה פחות טוב, אבל המסלול הזה נראה הרבה יותר טוב, והוא נכנס לאט לאט לקצב. והנה שוב טל מסרי, כבר בכדור השני, הוא כמעט נופל, מנסה לתקן ולא, הוא לא מצליח לתקן, גם טל מסיים כאן את התחרות. אתה מכיר את המתחרה הראשון, ניר? כן, הגולש הראשון זה אור שיניו, כלוף ישראל בסללום, כרגע מדורג שלישי באירופה, אנחנו נצפה במסלול הראשון שלו.